אם נצליח לעשות את אהבת חינם הזאת, ובאמת להבין שאתה עוזר לאחר, אתה לא פראייר, אלא אתה עושה מצווה, כמו שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו מצווה, שכל שנייה שאנחנו נושמים ולא נחנקים, כל שנייה, כל לגימה יכולה להיכנס טיפה של מים, לא לצד הנכון, אלא בצד השני, בן אדם באותו שנייה מת. כל רגע זה נס, כל רגע ורגע שבן אדם חי. אנחנו נמצאים פה בעולם זמני, שיודעים, השנים, טיק טק, אתמול הייתי ילד, עוד מעט את אומרת שאני בעוד שנה בן 70. ככה זה יהיה, כן. צ'יק צ'ק, אני כבר בן 70, כבר סבא רבא. זה כמו שאי אפשר לעצור את הזמן. צריך להספיק לעשות כמה שיותר דברים טובים. זה מה שניקח איתנו לעולם האמת. ברוכים הבאים לפרק 50 של הפודקאסט שלי שעשני אישה. רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לספר לכם בהתרגשות רבה שבאוקטובר הקרוב 2025 אני פותחת לראשונה קורס הכשרת יועצים זוגיים. אז אם את רוצה ללמוד מקצוע ולהשפיע, אני מזמינה אותך להיכנס ללינק שבתיאור הפרק. כל הפרטים יהיו שם. האזנה נעימה. בואו נתחיל. ברוכות הבאות לפרק נוסף של שעשני אישה, והפרק היום אני מתרגשת במיוחד. אמנם צילמנו כבר 50 פרקים, אבל פעם הראשונה שאני הבאתי לפודקאסט את אבא שלי שהסכים להגיע לפה, ותכף הוא יספר אם הוא הסכים לבוא או שהוא לא הייתה לו בדיוק ברירה, אבל הוא פה. אז ברוך הבא אבא. ברוכים הנמצאים. האמת שזה מאוד מרגש, אני בדרך כלל לא כל כך מתרגשת לפני פודקאסטים, אבל הפעם הריגוש הוא גדול. חשבתי הרבה על מה, כאילו, לא שאין מה לשאול, יש כל כך הרבה, אבל בגלל שאני מכירה ואני חיה ונושמת אותך ואת הבית, אז חשבתי שאולי לאן זה ילך, אבל החלטתי שפשוט נזרום. ואני רוצה לא להציג אותך, אלא לשאול אותך, איך אתה מספר על עצמך? לאלה שנגיד, אם יש בודדים כאלה שלא יודעים, לא מכירים אותך, איך אתה מספר על עצמך? איך אני מספר על עצמי? פשוט, אני לב לבייב, שמשתדל להיות יהודי כמו שכתוב בתורה, ולחנך את הילדים שלו ולהשפיע לטובה על עם ישראל. אני לא רואה מעבר לזה שליחות מיוחדת יותר. לא, אבל איש עסקים, אבא ל9 ילדים, סבא. איש עסקים, אבא ל9 ילדים, סבא ל40 פלוס נכדים, פלוס נינה. ברוך השם הספקנו יחד עם אשתי אולגה לעשות הרבה דברים טובים. טוב, תודה. ואני רוצה להתחיל בלשאול אותך, האמת עשיתי שאלות ותשובות אבא לפני הפרק באינסטגרם, שאלתי את העוקבים שלי, אם אבא שלי מגיע לפודקאסט, מה אתם רוצים לשאול? זה לא כזה רלוונטי, כי בעיקר כולם שאלו, תגידי שהוא יספר על איך מגדלים בת מדהימה כמוך. אמרתי, זה לא לעניין, כאילו, לא נהפוך את הפרק הזה עכשיו עליי, כזה. אז באמת אחת השאלות שהרבה שאלו זה, מה נותן לך מוטיבציה? הרי אנשים מסתכלים עליך מהצד, אומרים, זה בן אדם שהצליח מה שאנשים לא מצליחים בכמה דורות אולי בחיים. עשה בכמה שנים, מה שאנשים לא מצליחים במשך חיים שלמים. מה נותן את המוטיבציה ואת הדרייב להמשיך, גם בגילך, אתה השנה הבאה חוגג 70. עדיין לקום בבוקר עם המבט הזה בעיניים שרוצה לטרוף את העולם, לעשות, להצליח, לכבוש עוד דברים. מאיפה המוטיבציה הזאת? פעם סבא שלי זיכרונו לברכה, זה היה פתגם במשפחה אצלנו, עוד מסמרקנד, לנוח אחרי 120, לישון יותר אחרי 120, לנצל כל דקה ודקה בעולם הזה. אף אחד לא יודע כמה זמן הוא יחיה, הזמן רץ, מסתכלים אחורה, מסתכלים קדימה, עוד 10 שנים עברו, הזמן רץ, אתה מתחיל להבין עם הזמן מה המהות של החיים. למעשה, כשאנחנו צעירים, אפילו כשאני אומר לילדים שלי היום, הרבה דברים לעשות, לא ככה, הם מתווכחים איתי, חושבים שאולי אנחנו אנשים של דור שעבר כבר. אבל בגדול, ככה היה גם אצלי, אצל סבא שלי, ולאבא שלי חשבתי שאני כבר מבין יותר מהם, כי הם אנשי, כמו שאומרים, דור שלפני כבר 50, מעל 50-60 שנה. אבל עם השנים אתה מבין שבן אדם מחכים, כמובן אם הראש שלו בכיוון הנכון, הוא מחכים. אני מכיר הרבה גברים בגיל 70 שכל היום מחפשים דברים אחרים, יותר להספיק לטרוף את התענוגות של העולם הזה. ואני בעיניי, התענוגות של העולם הזה יותר לעשות את העולם שלנו יפה יותר, כמו שכתוב בתורה. לא כמו שכל אחד מפרשן את זה, כמו היום בארץ, כל ממזר מלך. כל אחד יש לו דעות משלו. כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, אין כבוד אחד לשני.
בלגן שלם, וככה כל העולם מסתכל על ישראל, לא קוראים לזה דמוקרטיה, קוראים לזה בית משוגעים, שאין פה בעל הבית. אותו דבר אם אנחנו נסתכל בעין נכונה, שמה התורה שלנו, שבמשך אלפי שנים השאירה לנו אלפי דורות, שכולנו יהודים, אני כהן, לוי, ישראל, כל אחד מאיתנו יודע אלפי שנים בדיוק מהו, בגלל שהמסורת עברה מדור לדור, כלומר שמרנו על הערכים שלנו, על המסורת של עם ישראל, ונשארנו יהודים. בזכות זה אנחנו נשארנו עדיין עם לא, שלא יתערב. נכון שיש הרבה חושבים שכדאי לנו להתערב היום לצערנו הרב, לדאבוני. אבל כשאנחנו עושים את הבדיקות DNA, אנחנו יודעים, לי בוודאות אמרו שאני ממשפחת משה רבינו, בן אחרי בן, לוי אמיתי, לפי DNA, יותר נכון, אני מאבא של משה, מאמרם, כי יש לנו 40% ב-DNA שלי זה כהן, והשאר זה לוי. כלומר, אנחנו לוויים, איך יודעים את זה? בוודאות יודעים את זה, למה לא יתערבב כלום במשפחה שלנו, שום ערב רע ושום דבר אחר. נשארנו. בגלל זה אני חושב שצריכים להספיק בכמה שנים של חיים, ואז מה חיים רצים צ'יק צ'ק, עוברים ונגמרים צ'יק צ'ק. להספיק לעשות כמה שיותר. כל השטויות, התענוגות הרגעיים של העולם הזה, שהם נגמרים כהרף עין. כהרף עין, אתה אומר, איזה שטויות הייתי עושה פעם. איזה חלומות חלמתי. יש הרבה אנשים אומרים, מה אתה עדיין רץ כל הזמן בטיסות, בכל העולם, עסקים, מה חסר לך, מה לא? כל עוד אפשר להרוויח ולתרום ולעזור, ולעשות את העולם שלנו יפה יותר, לחובתנו לעשות. אסור לנו לעצור לרגע. כמו שאת למשל, את רואה, מפודקאסט לפודקאסט. מאירוע לאירוע. מעניין מאיפה קיבלתי את זה. אז בעצם אתה אומר משהו מאוד מעניין, אתה אומר לקחת דווקא את המוטיבציה דווקא של העסקי של העשייה, זאת אומרת למנף אותה למקום של עשייה יהודית, כי אתה מדבר הרבה על השורש ועל המהות, זאת אומרת להבין למה אני פה, מה אנחנו עושים פה, מה המטרה של לשמה אני באתי, ואתה מדבר באמת על אחד השאלות שתמיד שואלים אותי זה, תגידי, מה את צריכה את כל זה? לכי תחי כמו על יאכטות ביוון, תעשי חיים, בטן גב, מה את צריכה את זה? אז, וזה, אתה יודע, זה נורא מעניין, כי בפסח מוריה הנכדה שאלה אותך, סבא, בשביל מה אתה עדיין ככה עובד כל כך קשה? למה אתה צריך את זה? ומה שצחקנו בינינו זה שאתה הסתכלת עליה, כאילו אתה לא הבנת את השאלה שלה, כאילו לא הבנת על מה היא מדברת, כאילו מה? כאילו, מה זאת אומרת? כאילו האפשרות היחידה שאתה רואה זה בעצם לרוץ עם הדברים קדימה ולעשות, ואתה אומר להספיק ושהמנוחה תהיה בעולם הבא. חד משמעית. אני מקווה. מזה עוד אף אחד לא יצליח לברוח. כן, זה אנחנו יודעים. אוקיי. עוד נקודה שנורא מעניינת אנשים וגם אותי באופן אישי זה איך מתמודדים עם נושא של אכזבות, שדברים לא קורים כמו שאני רוצה. זה יכול להיות בכל תחום, אבל בואו ניקח את זה דווקא לעולם העסקי. אנשים הרי עובדים, משקיעים, מנסים, מקימים דברים, ולא הולך להם, לא הולך, משהו לא מצליח, העסקה נפלה. אני אכוון אותך, העסקה שאני זוכרת מאוד טוב, שהייתה את העסקה של תנובה, כשאפריקה ישראל רצתה לרכוש את תנובה שהיה מכרז, ונכון, ועבדתם מאוד מאוד קשה, והשקעתם גם הרבה מאוד כסף בשביל להשתתף במכרז, תספר את זה מהצד שלך, איך אתה... יש לא אחד, יש הרבה אכזבות. ברור. לא יודע למה דווקא תנובה, אבל אם את שואלת כל על תנובה, כן היה מכרז, וזכינו במכרז, הצענו, אם אני לא טועה, $50 מיליון יותר מהקבוצה השנייה. מסיבות לא ברורות, ממש לא ברורות, המנכ"ל של תנובה החליט שהוא ימכור את זה לקבוצה השנייה. ממש סיבות לא ברורות, חשודות אפשר להגיד. ואז יכולנו לתבוע ולהוציא המון כסף. אז כולם באו, אמרו לי, נתבע, לא נתבע, כן נתבע. אני מאמין שהכל, אם מגיע לי וזה מיועד לי, זה יגיע אליי. שואלים, אני הייתי מאוכזב, כי תנובה סך הכל עשתה עסקים טובים והרוויחה הרבה כסף. יכול להיות שכן, יכול להיות שאם אני הייתי קונה זה לא היה קורה, כן? אני עסוק בדברים אחרים, אני לא בוכה על מה שהיה, אני מסתכל קדימה מה אני יכול עוד לעשות, ולהתמקד במה שאני יודע לעשות טוב, ושם אני מבזבז את הזמן שלי. עסקים, אני חושב שהברכה נובעת לא מכך שאם אני אתבע מישהו, או שאני, לא יודע, אגרסיבי כלפי צד השני.
הברכה נובעת רק בעיקר, כמו שכתוב בתורה, תעשר בשביל שתתעשר, תיתן תרומות והכל יהיה בסדר. מי שמאמין בזה ומי שעובר את הניסיונות האלה הוא רואה את הברכה. אתם חושבים שאני חושב שאני גאון הדור? ממש לא, יש אנשים הרבה יותר חכמים ממני. יש הרבה אנשים הרבה יותר חכמים ממני שעובדים אצלי בחברות, אני אפילו לא מכיר אותם, כן? ובקושי מקבלים משכורת, למה? איך זה יכול להיות? זה הכל ברכה מן השמיים. אם אני ראוי, אם אני כלי לקבל את הברכה, הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה. אם אני לא ראוי, אני לא אקבל, אני יכול לעשות מאמצים מפד להודעה חדשה. זה לא יעזור. אז הכל עניין של אמונה. הכל מבוסס אצלי על אמונה, וצדקה, לעזור לאחר. אם את שואלת באמת למה צדקה, למה כל כך חשוב? כי הצדקה, אם כתוב צדקה תציל ממוות בתורה, לא יכלו למצוא משהו אחר. אומרים תעשר בשביל שתתעשר, זה יותר מפתה לשמוע. אני אתן כסף שקל, ירוויח 10 שקל. מי לא ירוץ? כולם ירוצו. אבל כשאומרים שצדקה תציל ממוות, שמוות זה הדבר הכי נורא לבן אדם. ברגע שבן אדם מת, גמרנו כבר, הוא לא יכול לפעול כלום. לא לחיוב ולא לשלילה, הוא כבר גמרנו, הוא כבר שם. אז כל עוד אתה פה אתה יכול לפעול. ומה הקשר לצדקה יכולה להציל ממוות? כי כשאתה עובד קשה, אתה מסכן את עצמך. אני לא מדבר על אנשים שמקבלים משכורת ולא מסכנים את עצמם וכלום, אני מדבר על אנשי עסקים שפשוט מסכנים את עצמם, טסים יום ולילה, עובדים יום ולילה, לוקחים ריזיקות גדולות, אם יצליח הוא ירוויח הרבה ואם לא הוא יפסיד את הכל וכן הלאה. הוא נותן מהכסף שהוא מרוויח, הוא נותן לאחרים. כלומר, אתה את החיים שלך שהשקעת, סיכנת את הבריאות ואת החיים יכולת לשבת כמו שאת אומרת על היחד, אבל במקום לנוח ולטייל, סיכמתי את עצמי ואת הכסף אתה תורם הלאה. אז כמו שאתה סיכמת את החיים שלך ונתת צדקות, בגלל זה יציל מהמוות. זה הדבר, ערך של הצדקה לחיים ולמוות. כלומר, זה הדבר הקשה ביותר לבן אדם, להיפרד מהכסף. יש הרבה אנשים שיתנו עצות, איך לעזור, איך לעשות, אבל אנשים טובים מאוד, אני מכיר המון כאלה, עד שצריכים להוציא שקל מהכיס. שם כבר קשה להם. מוכנים ללכת, לטרוח, לרוץ, להזיע, לעבוד באמצע לילה, לעזור לך. אבל עד לתת כסף. לא שזה לעזור לאחרים, זה לא מצווה, גם זה צדקה. אבל כסף עצמו, קשה מאוד, הפרידה מהכסף, אני מכיר המון כאלה, ואני לא מכיר יותר מדי אנשים, כמו שאני מסביר שכן נפרדים מהכסף והם שמחים, לצערי אין הרבה, כי צריכים בשביל זה אמונה עמוקה, אמיתית, לא מס שפתיים, לא דיבורים, אלא באמת להראות את זה במעשים, קשה מאוד. כל אחד אומר מה אני אתן עכשיו פה, אני יכול בכסף הזה לקנות מטוס פרטי, למה שאני אתן? אני טס אפילו לא בביזנס, במחלקת אקונום קלאס, למה שאני אתרום פה כזה סכום כסף? אתה נקנה מטוס, אני אקח יחטה, כל הזמן משווים מה אני יכול לעשות עם הכסף. אבל אם אתה לא מסתכל לעומת זאת, אתה כן נותן צדקה, זה הניסיון הקשה ביותר שיש לבן אדם. זה לא קל, זה לא פשוט. אני אומרת, זה מדהים, לא משנה על מה אנחנו נדבר תמיד זה מגיע איכשהו לצדקה. אצלך, תמיד. זאת אומרת, זה השורש בסופו של דבר של הבסיס של הכל, כי התחלתי בזה ששאלתי דווקא על אכזבות, ואני אומרת שמה שהיה מדהים בעיני, אני אקרא לזה האנשים הרגילים שמסתכלים על זה, זה אם בן אדם רגיל חווה אכזבה כזאת, שמשהו שהוא נורא עבד עליו, זה לא משנה מה העסק יהיה, אז הוא יושב ומרחם על עצמו לכמה ימים ומתבאס, ובאמת הולך וטובע, ואולי עושה מלא דברים אחרים, אז אתה, ששאלו אותך מה עשית, אתה אמרת כלום, המשכתי, יש עוד דברים לעשות, זאת אומרת זה לא עוצר אותך, זה לא מונע ממך, זה לא מפריע לך להמשיך את היום, ואני חושבת שזה גם בעיקר בגלל האמונה, כי אם אני מאמין שמה ששלי יגיע, אז שום דבר, מה יכול לקרות? אז לא... הכל סביב אמונה. הכל סביב אמונה, לגמרי. הכל סביב אמונה. אוקיי, אבא, איזה אנשים מעוררים בך השראה? השראה? ישנם דמויות מהתורה, משה רבינו,
כמה התעללו בו עם ישראל. הוא לא קיבל שכר, הוא לא קיבל משכורת, הוא לא קיבל כלום. תורה מראה לנו עד כמה הוא מוכן לספוג עלבונות, וכשהקדוש ברוך הוא אומר אני כועס, הוא אומר אם אתה נוגע בעם ישראל קודם כל תיגע בי, תשמור עליהם, במקום שיהיה ההפך. זו דוגמה איך צריכים לאהוב כל יהודי באשר הוא יהודי. הרי כתוב למה נחרב בית ראשון בית שני, הכל בסופו של דבר שנאת חינם. ולמה עד עכשיו לא נבנה בית שני? כי זה היה שנאת חינם. בית ראשון לא היה שנאת חינם. כלומר, מכיוון שאנחנו לא מסתדרים בינינו היהודים, כל הזמן מעבירים ביקורת ושנאת חינם וכו' וכו', הצרות שלנו באות משם. ראינו את זה בשביעי לעשירי, כשקרה מה שקרה, יום למחרת פתאום כולם יהיו ביחד, שכחו הכל, התחילו לחבק ולנשק אחד את השני, ופתאום התחלנו לפרוץ קדימה, והבסנו, והתקדמנו, וחיסלנו. נכון ששוכחים את זה מהר מאוד, אבל חוזר בחזרה. כך שדמויות להשראה, אם את מדברת למשל על הגויים, דמויות להשראה זה ביל גייטס, שהוא גוי גמור, או וורן באפט. שמה בתכונות שבהם? כי הם אנשים שהגיעו לרמות שחוץ ממלכים שהיו פעם, אף אחד לא הגיע. 200 מיליארד דולר וכן הלאה. וכולם מגיעים למסקנה שהם את הכסף שלהם הכל תורמים. משאירים לילדים קצת כסף והכל תורמים. כלומר כשאתה מגיע למעמד שלהם, אתה כבר נמצא שם איפה שהם נמצאים. ואתם מבינים, בן אדם שווה 200 מיליארד דולר, אם הוא לא עובד, זה 10 מיליארד דולר בשנה רק ריבית הוא מקבל. 10 מיליארד דולר ריבית הוא מקבל. זה בערך 15% מתקציב מדינת ישראל בשנה. של מדינה שלנו, שמוציא הרבה כסף. ולמה, איזה מסקנה הם מגיעים? שצריכים לעשות חסד. למרות זאת שהם גויים. אלה הם אנשים שיש, אתה רואה שאנשים מחכימים עם הזמן, לא נהיים טיפשים עם הזמן. לעומת זאת, כל מי שהראש שלו בנפש, כמו שאומר, בהמית, ליהנות, לאכול, לרקוד ולחגוג כל היום, הוא מתדרדר למטה, ואנשים שהם יותר רוחניים, שיש להם השקפה רחבה, הם רק מתעלים בראייה שלהם. זה כמו, כן, אבל דמות להשראה. השראה, יש לי הרבה ממי לקחת השראות. מסבא שלי זבולון. כשעוצרים אותו, לוקחים אותו לסיביר, גזר דין מוות, ואחר כך הופך ל-25 שנה, במקום לבכות ולהתחנן על נפשם, משאירים בית מלא ילדים, בלי גרוש, בלי חיסכון לחודש לאישה שיש מה לאכול, כלום, מחרימים הכל שם כשגזר דין כזה, אין כלום, והם בשמחה, בריקודים הלכו ורקדו, למה? כי הם יושבים על קידוש השם, בגלל שהם הולכים לבית סוהר, על כך שלימדו ילדי ישראל תורה, וחזרו כולם חיים, סטלין קברו אותו, הם יצאו, כולם חזרו, וסבא שלי מת בשיבה טובה, בארץ ישראל, את ראית מקודם עשינו לפני, בהזכרה הקודמת של סבא, שורשים, הבאנו את כל הצאצאים, היו מעל 1,000 צאצאים של סבא זבולון וסבתא יעל. הוא לא היה לו תענוגות בראש, לחגוג וליהנות ולאכול את העולם הזה לפני שנמות. הוא חשב על צד הרוחני, ותראו מה הוא השאיר אחריו. דור מופלא של אלפים של צאצאים. זה ראייה לטווח רחוק. מה אתה משאיר, מה אתה מחנך את הילדים שלך? אני לא מתלהב מאנשי עסקים שעשו כסף, או פתאום הפסידו כסף, או שעשו עוד יותר כסף, לא. אם יש מטרה, בשביל מה אתה עושה כסף? אם ישנה מטרה, זה לא, אנחנו לא נמצאים בתחרות של מירוץ מכוניות או תחרות כלשהי, שאנחנו צריכים לרוץ אחרי, להוכיח שאנחנו מספר אחד. לא, כבר עברנו את הגיל הזה. בהחלט, כמו שמוריה שאלה אותך, היה אפשר להגיד, כן, אני מספיק לי, אני עכשיו יושב ונח. כן? אז בן אדם שמפסיק להיות שימושי, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, סיימת את המלאכה שלך, בוא אליי, תעלה לשם. אנחנו יש לנו הרבה מה לעשות, הרבה מה לעבוד, ואנחנו בעזרת השם נעשה הרבה דברים טובים. עולם העשייה, אנחנו חיים בעולם העבודה. אוקיי, אפרופו ילדים, כל הילדים שלך, זאת אומרת, כל הילדים שלך עובדים איתך בעסק המשפחתי, בעסק שלך, איך זה מרגיש לעבוד עם הילדים?
קודם כל, זה תענוג גדול. אני לא אגלה לך את כל הסודות, כי אני בתור אבא לא נוהג לספר מה קורה בין ילד אחד לשני, כן? את יודעת, כי כל ילד רוצה לדעת מה אבא חושב עליו. אני באמת מופתע לטובה, ואני מאוד נהנה לעבוד עם כל אחד מהילדים, כל אחד בתחום שלו, כל אחד בתחום שלו, כל אחד מפתח את העסק, כולם לומדים ולמדו טוב, ומתקדמים, ואני מאוד נהנה. קודם כל אני שקט ורגוע שזה נמצא בידיים נאמנות. כן? כל השאר זה הכוונות. יש גם אתגרים בלעבוד עם ילדים? אם את מחפשת אתגרים, את תחשבי שזה אתגרים, אני לא חושב שזה אתגרים, אני חושב שזה הכשרה יותר, כל האתגרים שחושבים שהם, יותר ללמד אותם, יותר להסביר להם, בנחת ובאהבה. ואת זה בהחלט אתה עושה. אחת השאלות שממש חזרה מהאנשים שנורא היה חשוב להם לדעת זה איך מגדלים ילדים לעצמאות כלכלית ולהצלחה, במיוחד כשמגיעים מרקע שיש בו כסף, כי אנחנו מכירים הרבה משפחות שזה לא כל כך מצליח, והמשפחה גם לא מאוחדת, גם לא מלוכדת, הילדים לא מעניין אותם בכלל העסקים של ההורים. מה הסוד אם יש כזה? נכון, במיוחד שאת רואה מה קורה אצל ערבים, כן, מביאים 15-20 ילדים מ4 נשים, בשביל מה אתה מביא אותם? אתה שואל, הם מפרנסים אותי, מגיל 7-8 כבר מביאים כסף. אצלנו בדורות האחרונים הכל התהפך, אבל כל אחד שאת אומרת איך ללמד אותם לעצמאות כלכלית וכל זה, זה לא הזכויות שלי, זה אשתי שתהיה בריאה, אולגה, זה החינוך וסדר, זה הכל עבודה של אשתי, ב100%. אני יותר מפנק, אני לא אבא מקפיד, אני עסוק כל הזמן, ואני תמיד אומר, טוב, קחו, תעשו, תתקדמו הלאה. אצל אמא זה לא ככה, אצלה משמעת צבאית, ובגלל זה כל הילדים שלי בלי עין הרע יצאו מסודרים, ממושמעים, לא בזבזניים, סתם, חוץ מצדקות. צדקות, אני יודע, הילדים שלי כולם בעלי צדקה. כך שברוך השם, זה השותפות שלי עם אשתי, כן, חינוך הילדים. וכשאתה מסתכל על זה במבט לאחור, דווקא על המקום של האבהות, אתה אומר 100% אשתי, בעיקר הייתה בבית, אתה הרבה גם לא היית, יש איזה שהם דברים שבמבט לאחור היית עושה אותם אולי אחרת? את שואלת אם אני מצטער על מה שלא עשיתי בעבר? אפשר לשאול את זה ככה, לא מצטער, אם היית עושה משהו אחרת. אני לא חושב שהייתי עושה משהו אחרת. אולי היום הייתי מסכן את עצמי בהתחלה, כשהתחלתי את הכל, אחרי צבא, הייתי נוסע לחודשים, חי בג'ונגלים, מחפש יהלומים, מחפש לפתח עסקי זהב, ושיצאתי שם חי, זה ניסים גדולים. כמובן, היום, עם מה שאני מבין היום, אלה הם היו, נכון, ניסיונות להצליח, אבל לא היו שוות את הסיכון לחיים, כי היה סיכון גבוה ביותר, שפשוט מישהו הורג אותך, לוקח את כל הרכוש והולך בג'ונגל. יש הרבה דברים שכן לא הייתי עושה היום. אבל בגדול, כן, אני חושב תשמעי, לא כל אחד מתאים. ישנם מנהלים שאתה מנסה ללמד אותם, אתה מבזבז שנים, אתה טוחן מים, לא יצא מזה כלום. ישנם אנשים מוכשרים, אתה מתחיל ללמד אותו, הוא רץ, לפני שסיימת, הוא כבר עשה, הוא הצליח, והוא הוכיח שהוא באמת, יש לו כישרונות. אז בגלל זה אין מה לכעוס על כל אחד ואחד, זאת אומרת, כל אחד, הקדוש ברוך הוא ברא ככה את העולם הזה, 90 וכמה אחוז, שהם אנשים לא יכולים לשאת עול, דאגות, אחריות כלכלית, לעשות עסק, אומרים, לא, אני לא בשביל זה, תן לי להרוויח את 10,000 שקל או 20, זה טוב לי, זה מספיק לי, לא רוצה מעבר לזה, הם לא מסוגלים, אם תשימי עליהם עול של איש עסקים, שמה שיש לו, 2% מזה הוא ימות באותו יום, הוא באמת לא מסוגל, וישנם הרבה כאלה, מסתבר, זה גם הבנתי את זה עם הזמן, תמיד הייתי לא מבין, למה אנשים לא קולטים, למה אנשים לא עושים, למה אנשים, אבל לקח זמן להבין, צריך להגיע כמעט... לקח זמן להבין, אתה אומר שלא כולם כמוך. כמוני לא, יש הרבה יותר מוצלחים ממני, אין לי ספק. אמרתי לך, יש הרבה אנשים הרבה יותר חכמים ממני. כל מה שקורה אצלי זה סייעתא דשמיא. אני מאמין במה שאני אומר. לגמרי, אני גם מאמינה בזה לגמרי.
יש איזה זיכרון ילדות שמלווה אותך בחיים שאתה ככה יכול לשתף אותנו? כל הזיכרונות הילדות שלנו הם מסביב להתחבא ולשמור שבת, ולאכול אוכל כשר, שלא יתפסו אותך בבית ספר, כן? נגיד, מי שלא יודע שאתה גדלת בברית המועצות לשעבר, בזמן שבאמת היה שלטון קומוניסטי, שהיה אסור להיות יהודי. כן, חד משמעית, היה אסור, ואותנו חינכו בבית, מיום שנולדנו, לא רק אני, אחים שלי, אחיות שלי, כולם חינכו אותנו, והשקיעו בנו בלימודים. מגיל 5 לי היה מורה כבר ליהדות שהיה מגיע בסתר לשבת, ללמד אותי, ותמיד לסגור דלת ולא לספר לאף אחד, כי אם לא ישר קג"ב, סיביר וכן הלאה. אז מסביב לזה כל הילדות. אבל אצלי בילדות אני כל הזמן היה לי תמיד עסקים בראש. מגיל קטן הייתי עושה עסקים. כסף. אתה אומר שלטון קומוניסטי, סטלין, לא סטלין, אתה חושב על איך עושים כסף. לא חשוב איפה אתה, אם יש לך את זה, יש לך את זה. היה פחד הישרדותי מטורף, כאילו סבא שלך נלקח לסיביר, לא יודעים מי יחיה, מי ימות, מתי יבואו, יתפסו את אבא, גם היה סיכון גדול, כי אתה... כולם ברחו מעיר סמרקנד, כולם ברחו, כל הבנים של סבא ברחו, כי חיפשו אותם אחרי זה גם כן. ברחו, אבא שלי חי במדבר 3 שנים עם סבתא שלי, עם אמא שלי. 3 שנים במירזצ'ול, במדבר. ובעצם מגדלים אתכם, במיוחד את הבנים, להיות סוג של רבנים, זאת אומרת מנהיגים רוחניים, כי אם אתם לא תדעו לקרוא בתורה וטעמים ועברית ולמול, מועל גם אתה ועוד הרבה דברים אחרים, זה לא דבר נורמלי, אנשים שישמעו את זה יגידו מה? כן, אני גם מועל, כן, הכל. אני הייתי התקווה הגדולה ביותר של כל היהדות תשכנת, אחד שיודע להתפלל, אחד שיודע לקרוא, אחד שמניח תפילין, כולם היו קומוניסטים כבר, אבל שהם לא האמינו שיש המשך לזה, כבר חשוב נגמר היהדות, ואפילו שככה. כל הזקנות, אם הייתי בא ליום כיפור, היה יום יחידי שהיה ככה, היה אפשר להתפלח, היו המון אנשים, כל הזקנות היו מברכות אותי, שמות ידיים, מברכות, ועד שהייתי עובר את עזרת נשים. כן, פתאום בן של אבנר, יודע לקרוא, יודע להתפלל, זה היה כאילו אתה חצי אלוקים. אתה יודע שהרבה נשים מספרות לי שסבתא חנה הייתה, זאת אומרת כל הנושא של המקווה וטהרת המשפחה היה מאוד קרוב לליבה, ובתור, כמה אתה זוכר בתור הבן שלה, שבתקופות שפעם היו באמת גם טבילה במקווה, זה היה משהו שהיה סכנת נפשות, נכון? היה סכנה שהבלנית תדווח שמישהי מגיעה לטבול, המקוואות היו על הפנים. לא היו מקוואות רשמיים ולא היו בלניות, זה לא היה, הם היו הולכים בחורף ובקיץ לאיזה נהר, או מחפשים איזשהו מקום בשביל לטבול. כן, היו מקוואות בסמרקנד, אחר כך, מה זה מקוואות? היו פשוט חופרים באדמה. כן, עושים בור. בלי שיש, בלי בטיח, בלי כלום. מים קפואים, לא נקיים. אבל הקטע המדהים הוא זה שזה היה, זאת אומרת, סבתא חנה ונשים לא חשבו פעמיים בכלל אם ללכת או לא ללכת, זה היה סוג של מסירות נפש אמיתית שאנחנו כנראה, ואולי ברוך השם לא נבין אותה בכלל. הם ראו את זה כחובה, לא ראו את זה כמסירות נפש, זה חובה. הם לא היה להם יצר הרע, לא היה. ההורים שלנו, סבא שלי וסבתא שלי וההורים שלי, הם היו אנשים בלי יצר הרע. הם הרגו את היצר הרע שלהם כבר מזמן. לא כמונו מתמודדים עם היצר הרע כל יום. לא פשוט. וואו. וכשאתה זוכר שהיא חזרה לארץ והיא הייתה מוסרת שיעורים בכל מקום? בטח שאני זוכר. אחרי שאבא שלי נפטר, פתחנו 10 או 12 מועדוני נשים, היא הייתה נוסעת, היה נהג, מחלקת לכולם פלטות שבת, ספרים, עושה שיעורים, היו באות מאות נשים לכל מקום, והייתה מסבירה להם על החשיבות של שמירת המקווה, ללכת לזה, והייתה מסבירה למה, הייתה יושבת מכינה את זה, את השיעורים שהיא מוסרת בכתב, מתכוננת לזה, וכו' וכו'. כן, כמובן. איך שאבא שלי נפטר, היא המשיכה את הדרך של אבא.
האמת שהנושא של חינוך יהודי בכלל זה משהו שהוא בוער בך, זאת אומרת אני יכולה לדבר איתך במהלך היום, לא משנה אם זה יהיה על עבודה, על דברים, אבל שאני מספרת לך למשל שאני חוזרת מפגישות של ראשי המשק החרדים והחילונים, וזה הדבר שהכי זאת אומרת זה הנקודה שהכי מעניינת אותך, המקום הזה של החינוך יהודי והחשיבות של החינוך יהודי, במיוחד היום דווקא בארץ ישראל, שחלקם כמו ששיתפתי אותך קוראים לזה שהם רואים את עצמם יותר ישראלים, אפילו ישראלים לפני יהודים. מה אתה יכול לספר לנו על המקום הזה של תראי, כשמגיעים מארץ שרים או מנכ"לים של משרדי ממשלה ומבקרים בבתי ספר שלנו בכל מיני מקומות ומדברים עם הילדים או ששואלים אותם בתוך השיעורים שאלות, הם יוצאים עם פה פעור כולם, אומרים איך בארץ ישראל בבתי ספר הילדים לא יודעים מה שקשור ליהדות, 5% מהשאר הילדים יודעים שם. אז קודם כל בחוץ לארץ מכבדים את בן אדם דתי, אין שנאה לדתי כמו שפיתחו פה בישראל. זה מחוסר ידע. יש פה המון יהודים טובים שגדלו בסביבה, תחת סביבה שמפחדים שהם איכשהו יתקרבו ליהדות שלנו, כלומר למסורת של אבותינו, כן? הם מאוד מרחיקים, מפחדים, איך אומרים, איך זה נקרא היום בארץ, הדיידה, איך זה נקרא? הדתה? הדתה, השמדתה, ממציאים כל מיני דברים. אני מפחד מזה כשיביאו נצרות לבית ספר, למשל. אני אפחד מזה, אני יהודי, מה פתאום מבין פה? יביאו בודה, אני אפחד מזה. אבל לצערנו בארץ, בודה אפשר להכניס, הכל אפשר להכניס, יהדות אסור להכניס. זה כאילו, את רואה נחש צפה נכנס לכיתה יהדות. אני חושב שזו טעות גדולה מאוד, זה מחוסר ידע לאנשים האלה. אני חושב שהמקום של האנשים האלה לא לנהל בתי ספר או לא להיות מורים, הם צריכים לעבור הכשרה, איפה שהם לומדים, לפני שהם מקבלים תעודות, הם צריכים לעבור מבחנים בעצמם, שהם מכירים את השורשים של עם ישראל. אחרת הם לא ראויים להיות מורים ומורות בישראל. כן? זה חד משמעית, אין לי ספק בכך אפילו. אתה רואה איך יכול להיות אצלנו בארץ ישראל, באים דור צעיר, לא יודעים כלום. כלום, אין להם מושג אחד הכי קטן. הם מנסים להשכיח את כל המסורת הקדושה של אבותינו. הרי כשאת מסתכלת, את כל העולם משתגע מהתורה שקיבלנו לפני אלפי שנים. שמלמדת, עד היום כולם לומדים, מה זה משפט צדק לומדים מתורת ישראל, איך צריך לאכול בריא לומדים משם, איך צריך להתייחס לבן אדם, מה זה דין עבד, איך צריך להתייחס לכל בן אדם. אתה רואה סדר, היום אנשים, חצי מהעולם עדיין לא יודע קרוא וכתוב, כן? היום לא יודעים, לפני 4,500 שנים, עם ישראל מקבל את התורה, 4,500 שנים. תשאלי את כל אחד על סבא רבא שלו. אף אחד לא זוכר, גם לא רשום היה אז מתי נולד, מתי נפטר, לא יודעים. אצל יהודים הקפידו בשביל לעשות אזכרות וכו', כן? אצל אומות העולם לא יודעים. איך 4,500 שנים תורתנו עוברת מדור לדור, ונשארנו יהודים, עם הכי חכם ונבון וחרוץ והכל. כל זה רק בזכות התורה. הרבה רוצים להתנער ממנה, הם מסכנים, אנשים, אני באמת רואה אותם, אני מרחם עליהם, אני באמת מרחם, אנשים טובים, כשאתה מדבר איתם, אתה רואה פתאום נפתחים, הרבה דברים הם לא יודעים, ופתאום כשאתה מדבר איתם, אבל כמו שכתוב בתורה, תעזבני יום, יומיים אעזבך, אני לא רודפת אחרי אף אחד, תורה אומרת, אני מתנת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתה מזלזל ביום, אני מזלזלת בך יומיים, אתה מתרחק צעד, אני מתרחקת 2. תורה לא רודפת אחרי אף אחד. אבל, תשני כתוב, מצווה גוררת מצווה. תעשה מצווה, תרצה לעשות עוד מצווה. תעשה עבירה, גוררת עבירה. ככל שאתה מתרחק מדברים הטובים, אתה יותר בצעדים גדולים מתקרב לתהום. הוא חושב שהוא נהיה מודרני ומתקדם יותר, הוא לא מבין. ככל שאתה עושה מצוות, אתה מתקרב יותר, אתה נהיה רוחני. כמו שאמרנו בחסידות, הרי מה כתוב בתניא, מה כותב? יש לנו נפש בהמית, נפש גשמית, בהמית, נפש רוחנית.
כל אחד נולד עם בלנס 50 על 50. את מה אתה מחזק? אם אתה מחזק את הצד אחד, אתה רוצה לעשות יותר דברים טובים. אם אתה מחזק את הצד השני, אתה רוצה לעשות את הדברים ההפוכים מזה. אז בגלל זה כשאתה עושה מצווה, אתה פתאום רוצה, אתה נהנה מזה. אז תראי כל המתנדבים בהצלה, בחברות קדישות. זקה, כן. האנשים האלה יום יום עוברים זוועות, ומה? הם יודעים שזה מצווה, לא שהם נהנים מזה, הם מרגישים שהם עושים דבר חשוב וקדוש. אתה עושה דבר טוב, אתה רוצה לעשות עוד יותר. ככה זה, בשביל זה צריכים כל אחד, למה רבי מלובביץ' היה, כל ילד שהיו מביאים, הוא היה נותן לו מטבע, אומר, תשים את זה בפושקה, בצדקה. למה היה רבי היה אומר את זה כל הזמן? שלתת צדקה לעשות, כבר מגיל קטן להרגיל לעשות מצוות, מצוות, מצוות. אז אתה, הנפש הרוחנית שלך יותר מתקדמת. אוקיי, וואו. מכל הפעילות שלך, מה הכי מרגש אותך? פעילות של מה? ביזנס או מה? לאן שאתה לוקח את זה? אם יש משהו בביזנס שמרגש, או הפילנטרופיה, מה בעיקר מרגש אותך? בביזנס מרגש תוצאות טובות. אם יש תוצאה טובה זה מרגש. כן, אנחנו לא אומנים של מציירים תמונה יפה, כן? מרגש. אבל מרגש ביותר כשאתה פוגש בהרבה צמתים בארץ ובעולם. ניגש אליך בן אדם אומר מלווייב, אני בזכותך התחתנתי עם יהודיה והבנתי שאני יהודי, אני בז'יטומר למדתי בבית ספר, מצאו אותי באיזה עיירה, שאנחנו, אמא שלנו יהודייה, והיום אני גר בישראל, עובד במשרד הביטחון, באל על וכן הלאה. או ששבוע שעבר הגיע שליח חדש, פתחנו בית הכנסת בדובאי, בתוך הדירה, הגיע שליח חדש, ילד צעיר, בן 21, עם אשתו ותינוקת כבר. אני אומר, מאיפה אתה? הוא אומר, אני מאוקראינה, מז'יטומר, בן של פנחס וישצקי. אני זוכר כשאבא שלו הגיע לז'יטומר, הוא היה בדיוק כזה ילד. הילד הזה למד בבית ספר אור אבנר, בשם אבא שלי, בז'יטומר. והיום הוא כבר דור שלישי, ממשיך להיות שליח, ועכשיו מוצאים את אחד מהילדים שלו, בלי עין הרע יש לו הרבה, אתה רואה, מאיר את העולם בקדושה, בכל מיני חורים בעולם. זה מרגש, אתה רואה, וואו, נכון שמצד שני זה מתזכיר, אתה אומר, מה, כל כך הרבה שנים כבר עברו מאז, 35 שנה, או הזדקנתי בעוד איקס שנים. אבל אתה רואה את התוצאה, אתה רואה את התוצאה החיובית, זה מרגש. באמת שאני זוכרת שעוד היינו ילדים והיינו נוסעים, לפעמים מצטרפים אליך לא הרבה, אבל אני זוכרת שבתור ילדה הייתי מסתכלת על כל הבתי יתומים ועל הבתי תמחוי ועל המועדניות של הזקנים, ואני זוכרת שהייתי נדהמת לראות את כל הפעילות הזאת, והיום שזה כבר הרבה הרבה יותר, וגם כמו שאתה אומר, הילדים האלה זה ילדים שגדלו בבתי יתומים האלה, באו לישראל, קיבלו את החינוך, הקימו משפחות יהודיות, ואני גם שומעת מהם כל הזמן שולחים לי הודעות, אבא שלך, אני זוכר אותו, הוא בא לבקר אותנו בבית ספר שלו שמה, אז אני מבינה למה אתה מתכוון, שזה באמת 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 מרגש. יש איזשהו חלום שעדיין לא הגשמת? חלום. תראי, אני יכול להרשות לעצמי להגשים כל חלום שמתחשק לי מבחינה עסקית או כלכלית. יש הרבה דברים שאנשים חושבים למה אני לא עושה אותם, כי אני חושב שזה מיותר, כן? תענוגות האישיים, כן? להשתגע יותר בליהנות. כמו שאמרתי מקודם, אדמו"ר הזקן בתניא אומר שהמוח צריך להיות שליט על הלב. מוח זה החלק העליון ביותר בראש, הוא מעל, ככל שאנחנו עולים מלמטה למעלה, עוברים יותר לקדושה, החלק הקדוש ביותר זה המוח, כי אם אין מוח אין בן אדם, הוא כתוב. למה כתוב שמוח צריך להיות שליט על הלב? כי הלב זה הגשמיות שלנו. לב תמיד רוצה יותר תענוגות, גשמיות, העולם הזה. תוכל, איך אומרים, טרם נמות. כמה שיותר. אבל המוח
צריך להיות שליט, צריך לדעת לדכא את הרצונות שהם לא הכי נכונים, להגיד, מתחשק לך, אתה יכול לשתוק או לסבול. נסתדר גם בלי זה. אפשר לחיות אחרת. כלומר, המוח הוא חלק העליון והחשוב, הוא צריך להיות שליט על הלב, על הנפש הבהמית שלנו. ואז אתה לא מרגיש שיש לך פספוסים. תוכנית דיכאונית בטח, אה? לא, בכלל לא, למה? תוכנית דיכאונית. האמת שאני חושבת שבאמת אנשים לא מכירים את הצד המצחיק שבך, וזה צד רציני, וגם את הצד הציני, אתה מאוד, יש לך הרבה ציניות והומור וצחוק, אבל זה טוב. טוב זה. אתה יודע, אנשים שאם אתה שואל היום כל בן אדם ברחוב הלב לבד, והוא יגידו, בן אדם רציני ולא נגיש כזה, וזה בסדר, ככה הם מכירים אותך, כי הם מכירים אותך מהעיתונים, אבל מי שמכיר אותך מהמשפחה, מהחברים הקרובים שלך, יודעים שאתה מצחיק, ואתה הכי, כאילו הכי בגובה העיניים נקרא לזה, ולא שום דבר אחר, אבל לא, זה לא נראה לי שזה משעמם. תכף נשאל את המפיקים מה הם חושבים. איזה מורשת היית רוצה להשאיר? זאת אומרת, מה המסר שאתה רוצה לתת לדור הצעיר, במיוחד בתקופה הזאת ובדור הזה שאמרת בעצמך שהוא כמה שהוא דור עם הרבה יותר ניסיונות וקשה? הכל מתחיל ונגמר בחינוך. בחינוך, נכון שכל הילדים, אף אחד לא דומה. כמו שאצלי 9 ילדים גם כן, אף אחד לא דומה לשני, כולם שונים לחלוטין. אבל מי שיש לו מזל, וילדים הולכים בעקבותיו, כמו שהוא רוצה, וחינוך טוב, שימשיכו את המסורת. כן? כמובן שאני בתור אבא רוצה שלילדים שלי יהיה טוב, אבל מבחינת השכל הפשוט, אתה אומר סטטיסטית, אבא יכול לדאוג לדור ראשון ולדור שני. כן? להשפיע רוחנית, כלכלית, ואחרי זה, פה אנחנו אומרים, רכבת נסע. רכבת נסע. אבל אם מעבירים את זה כמסורת, מסבא לאבא, מאבא לבן ולנכד וכן הלאה, אני חושב שההשקעה החשובה ביותר זה החינוך, המוסדות הנכונים ששולחים את הילדים. כי בסך הכל מוסדות הנכונים, אני לא אומר, גם אצל דתיים לא כל המוסדות נכונים. מוסד הנכון הוא מוסד שאתה צריך לאהוב כל יהודי באשר הוא, ולעזור לו. לכל יהודי. זה המוסד שאתה, יש אוניברסיטאות שאת רואה, כן, היום, כמו הרווארד, שהוא חושב שפלסטינאים הורגים יהודים, למשל. אתה מצד אחד אומר, זה האוניברסיטה, אחד האוניברסיטאות, ומצד שני, מה הם מטומטמים? הרי, מה הקשר בין שני הדברים? אתם לא יודעים שהם טרוריסטים, שהם רצחו אזרחים חפים מפשע, סתם, ואתם מגינים עליהם, כן? אז מחוסר קדושה מגיע טומאה שמטמטמת את השכל של האנשים האלה. גם בישראל, כל מי שמדבר נגד עם ישראל, גם אצלו הטומאה השתלטה על השכל שלו. כי אחרת, השטן מדבר מגרונו, לא אחרת. לא אחרת. חסרה בו קדושה אצל אותו בן אדם. אחרת אי אפשר לדבר סרה נגד יהודי אחר. יהודי צריך לדעת לאהוב יהודי. בדיוק כמו שעושים בחב"ד, אוהבים ומחבקים כל יהודי, ודרך אהבה הם מקרבים אותו, הוא רוצה לעשות מצווה, הוא רוצה לתרום, הוא רוצה לעזור, ואז הוא מתקרב יותר ויותר ויותר ליהדות. אם לא נעשה את זה נפסית, התפקיד שלנו להביא את המשיח. מתי נביא את המשיח? שנדע לעשות שלום בינינו. יהיה שלום, הכל יהיה טוב לעם ישראל. נהיה מעצמה יותר מאמריקה, נהיה עשירים יותר וגדולים יותר מסין, הכל יכול להיות. רק אנחנו עצמנו מונעים את זה על ידי שנאת חינם הפנימית שלנו. עוד משהו? אבל זה נראה שאתה סובל. אתה סובל? אני אומרת, אז זה נראה שאתה סובל. סובל? לא, אתה אומר עוד משהו? אתה רוצה להוסיף משהו אתה לסיום? משהו בלי שאני שואלת אותך, כאילו משהו שאתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד לכל היהודים, אני רוצה שיהיה להם טוב. מסיבה פשוטה כתוב, כל המתפלל על חברו נענה תחילה. אם אני רואה מישהו שהוא סובל, אני מתפלל עליו, אחר כך על עצמי, הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, אני אתן לו ואני אתן לו גם, כי הוא דואג לאחר. אני רוצה שיהיה טוב לכולם. אני רוצה שכל יהודי, כל יהודי הוא יהודי, ייקח על עצמו לעשות דברים טובים, ייקח על עצמו לעשות מצוות, וינסה את זה.
אתם תראו כל המתנדבים, כן, שמתחילים להתנדב, הם לא מפסיקים, רק הולכים ומעמיקים את זה יותר, הם נהנים מזה. קחי דוגמה מגרישה, החתן שלנו בניו יורק, כן, בעלה של חגית, הצלה, היא כל היום ולילה, יום ולילה עם המכשירים האלה, באמצע עבודה, באמצע לילה, דחוף, קריאה בכתובת כזאת, מישהו יתעלף, מישהו, אז אין לך, והוא מחמיר, מיום ליום רוצה לעשות יותר ויותר, למה? הוא מתנדב, הוא לא מקבל כסף, בעיקר זה כל הקריאות הליליות, כן? הוא נהנה מזה, הנשמה שלו מרגישה שזה טוב, פיזית זה קשה לו, לקום באמצע לילה ולרוץ, ולראות שם, לא יודע, אחד נדרס ואחד מת פתאום, לאחיות וכל הדברים האלה, אבל הוא מתרגל למצווה, הוא רוצה לעשות עוד מצוות ועוד מצוות ועוד מצוות. ואם נעשה את כל זה, אנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. אם נצליח לעשות את אהבת חינם הזאת, ובאמת להבין שאתה עוזר לאחר, אתה לא פראייר, אלא אתה עושה מצווה, כמו שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו מצווה, שכל שנייה שאנחנו נושמים ולא נחנקים, כל שנייה, כל לגימה יכולה להיכנס טיפה של מים, לא לצד הנכון, אלא בצד השני, בן אדם באותו שנייה מת. כל רגע זה נס, כל רגע ורגע שבן אדם חי. כן? אנחנו צריכים להודות ולהבין שאנחנו נמצאים פה, אני לא תוכנית סאטירה, רותי, אנחנו נמצאים פה בעולם זמני, שיודעים, השנים, טיק טק, אתמול הייתי ילד, עוד מעט את אומרת שאני בעוד שנה בן 70. ככה זה יהיה, כן. צ'יק צ'ק, אני כבר בן 70, כבר סבא רבא. זה כמו שאי אפשר לעצור את הזמן. צריך להספיק לעשות כמה שיותר דברים טובים. זה מה שניקח איתנו לעולם האמת. לא רק שאי אפשר לעצור את הזמן, לכולנו הדבר היחיד שכולנו קיבלנו שווה בשווה, זה את ה-24 שעות ביום, אף אחד לא יכול להוסיף. השאלה היא איך אנחנו משתמשים בהם ומה אנחנו עושים איתם ב-24 שעות האלה. האמת כמו שאמרתי, אתה מדבר המון על חינוך יהודי ועל המקור של יהדות, אז קודם כל, אתה יודע, הרבה פעמים נשים כותבות לי, מה, אבל אין לי בית ספר עם חינוך טוב ליד הבית, אז אני אומרת להם שבשביל חינוך טוב, גם אם צריך לנסוע טיפה, וגם אם צריך לעשות, לא מתפשרים. זה הדבר שלא מתפשרים עליו בשום פנים ואופן, חינוך שיתאים לערכים. וגם אם זה קשה זה שווה. זה דברים שבעצם לא מתפשרים עליו, ואפרופו לגבי באמת להבין, הרבה פעמים אנשים שואלים, למה זה כל כך חשוב לי, מה זה מעניין אותי מה היה לפני 4,000 שנה? שקיבלנו את התורה, אני היום חי במדינת ישראל, אני בן אדם יהודי, חופשי ומאושר, מה זה רלוונטי לי שאבותינו הלכו במדבר, כאילו למה כל ההיסטוריה הזאת, ולהידבק על ההמשך ועל ללמוד את היהדות ולהבין, הוא כל כך חשוב. אז אני יכולה להגיד לך מה אני עונה להם, ואני גם רוצה לשמוע מה שאתה עונה להם. אני אומרת אנחנו זה בדיוק כמו עץ, הילדים שלנו זה הפירות, עץ של השורשים שלו לא חזקים, ואנחנו לא מכירים אותם ולא זה, אז איך הפירות האלה יכולים בכלל לחיות ולהתקיים? או שכמו שאנחנו רוצים להגיע לאיזשהו מקום, אנחנו לא יודעים, בווייז אנחנו לא יודעים לשים את הכתובת, ואין לנו הבנה של מי אנחנו ומה אנחנו, לאן אנחנו בעצם צועדים, לאן אנחנו הולכים. אנחנו אומרים, פיזיקאי לא יכול להיות פיזיקאי מבלי לסיים תואר בפיזיקה. אנשים כששואלים אותך שאלות, פשוט מאוד תעזיר להם ותפני אותם בשיעורי תורה. ללמוד. אז הם יבינו, אז כל השאלות ייעלמו. מי שלא לומד, הוא לא יודע, הוא מסיק מסקנות, זה הכי גרוע שיש. זה כמו שכואב לך משהו בגוף, ואת אומרת, אני חושבת שאני צריכה לקחת תרופה הזאת, כי היא בצבע אדום, אני אוהב את צבע אדום. לא, הולכים לרופא. רופא מומחה. בעיות של אמונה, אנשים שגדלו לא על הבסיס של אמונה, אבל אין להם שום קשר ליהדות, לא יכולים להבין את זה, הם צריכים ללכת למומחה. ואז הם יבינו את זה. יש הרבה לא רוצים, אומרים, טוב לי ככה, למה אני אלך, סתם יהיה לי קשה אחר כך לעשות, יהיה לי נקיפות מצפוניות, אני לא יודע, אני פטור. כן? אבל זה... יש גם הרבה פחד, כי באיזשהו מקום אני חושבת שהם יודעים מה יקרה, ויש פחד ממה יקרה אם אני אוהב את זה. כן, התורה לא כותבת שום דבר, אלא יש כאלה קיצוניים נהיו כאלה, או קיצוניים כאלה. התורה לא כותבת את כל הדברים האלה. התורה כותבת איך בן אדם צריך לחיות בעולם הזה, עם הסבר. תראי עכשיו מה שקוראים את הפרקי אבות עד שבועות, כן? אני הכי אוהב פרקי אבות. אני כבר קורא אותם 10 שנים, אני כל פעם מתפעל מחדש. זאת אומרת, איזה חוכמה השאירו אבותינו מלפני 2000 וכמה שנים. איזה חוכמה, איזה עצות. פשוט תלמד, תיישם אותם, אתה מסודר לכל החיים. ואנחנו הולכים להסתכל, בהודו
מחפשים את ציטוטים של בודה כן, מחפשים שמה. שגם משם, אתה יודע, זה הכל מתבסס על היהדות, ויש גם היום רבנים שממש מראים את הדרך, אבל אנחנו יודעים שחוכמת הגויים זה בסדר ללמוד, אבל לא את תורה, זה רק תורת ישראל. בודה דווקא אחד הדתות העתיקות שיש, מבחינת עבודה זרה. בודה, זה לא שמאמינים לכל אחד, זה לכל דבר, הכל אצלהם, כל דומם, חי, הכל אלוקים אצלהם. כל דבר זה כאילו קשור, כל אחד אלוקים בפני עצמו. זה בכלל עבודה זרה, זה בעיה גדולה מאוד עובדי עבודה זרה. כן, אבל אנשים מי שלומד מבין את זה, לא חסר. קיצור, ללכת לרופא מומחה. מומחה. טוב, אז אנחנו ממש מסיימים. אבא, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שבאת לפודקאסט של שעשה אני אישה. אני בטוחה שהרבה מאוד אנשים ייקחו הרבה מאוד מהפרק שבהתחלה חשבת שהוא קצת אולי משעמם, כי אתה רגיל לזה ואתה חי את זה ואתה מדבר את זה ביום יום, אבל אני בטוחה, לי זה היה מאוד מעניין, אז אני בטוחה שלכולם יהיה מה לקחת מפה. אז תודה רבה שבאת, ותודה רבה אני גם אגיד בהזדמנות זאת, תודה רבה לבורא עולם שנתן לי כאלה הורים, שיש לי כזאת דמויות מעוררי השראה ביום יום, מודל וחיקוי לאיך לחיות את החיים, ואני לא צריכה רופאים מומחים, יש לי אבא מומחה. יפה, ברוך השם, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל הילדים ועל כל הנכדים, על הכל, ברוך השם. נחת גדולה מאוד שאתה מחנך את הילדים, יוצאים כמוך, כמו שאר הילדים, ברוך השם. זו הנחת הגדולה. תודה רבה. יופי, תודה רבה.